שלום לכם, נראה שההיסטוריה חוזרת על עצמה ברצועת עזה, גל מחאה גדול פרץ אתמול במקומות שונים ברצועה נגד שלטון חמאס, אלפי מפגינים הפגינו במקומות שונים ברצועה וקראו להפלת שלטון חמאס, תנועת חמאס פרסה כוחות גדולים ברחבי הרצועה, הטילה איסור גורף על הסיקור העיתונאי של ההפגנות ועצרה חשודים בארגון ההפגנות, הנהגת חמאס מודאגת מאוד מהמצב הביטחוני, הכוחות הגדולים יישארו פרוסים לפחות כמה ימים כדי למנוע את ההפגנות שמזכירות את גל המחאה שהיה ברצועת עזה ב-2019 של תנועת בדנאי שרוצים לחיות, גל שדוקה באכזריות על ידי כוחות הביטחון של חמאס. גם במערכת הביטחון הישראלית עוקבים בעניין רב אחרי המתרחש ברצועה מחשש ששלטון חמאס ינסה להסיט את הזעם העממי הגדול נגדו לעברה של ישראל, דבר שעלול להביא להפגנות על גדר הגבול ולירי רקטות לשטח ישראל. הרקע להפגנות הפעם הינו המצב הכלכלי הקשה ברצועה, המחסור הגדול בחשמל בגל החום הנוכחי, האבטלה הגואה והשחיתות של שלטון חמאס. תושבים ברצועת עזה טוענים כי שלטון חמאס דואג שהחשמל ברצועה יסופק בראש ובראשונה לבתיהם של מנהיגי התנועה, למוסדות השלטון שלה ולמסגדים, וכי הוא מקפח את תושבי הרצועה באופן שבו הוא מחלק את החשמל. ההפגנות פרצו אתמול בחאן יונס בדרום רצועת עזה והתפשטו למרכז הרצועה ולצפונה. המפגינים הינם בעיקר בני הדור הצעיר שמאסו בתנאי המחיה הקשים ובמצור שמוטל על הרצועה. ההפגנות התרחשו בעוד הנהגת חמאס נועדה בקהיר עם יושב ראש הרשות הפלסטינית מחמוד עבאס לשיחות פיוס שגם הפעם נקלעו למבוי סתום. המפגינים בחאן יונס הניפו דגלים פלסטינים וקראו ליושב ראש הרשות מחמוד עבאס להתערב במצב ברצועה ולסיים את המחלוקות בחברה הפלסטינית. גורמים בחמאס אישרו כי מדובר בגל חדש של מחאה חברתית, אך הבהירו כי שלטון חמאס לא יאפשר לגל המחאה להתרחב. הם האשימו את ישראל באחריות למצב הקשה ברצועת עזה ואת הרשות הפלסטינית שהטילה סנקציות על הרצועה ומנסה לטענתם להציס את התושבים כדי להפיל את שלטון חמאס. תנועת חמאס שולטת ביד קשה בכל רחבי הרצועה ויש לה תמיכה גדולה בקרב האוכלוסייה העזתית. פעילים המזוהים עם חמאס מנסים להקטין את ממדי ההפגנות וטוענים כי מדובר בסך הכל בהוצאת קיטור בגלל גל החום הכבד וכי המחאה תסתיים בקרוב. נכון לעכשיו נראה כי שלטון חמאס שולט במצב הביטחוני. ההנחיות של הנהגת התנועה לכוחות הביטחון של חמאס הן לפזר בכוח רב את ההפגנות, אולם הזעם העממי הגדול מבעבע מתחת לפני השטח. לדברי התושבים, רצועת עזה הפכה להר געש שעומד להתפוצץ בכל רגע. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.